הכנה לשינה, בעל הסולם, הערבות, עוד חבחת. ואתה עם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי, כלומר, לעשות ברית על זה שאני אומר אליכם כאן, דיינו, והייתם לי סגולה מכל העמים, כלומר, שאתם תהיו לי הסגולה שעל ידכם תעבור ניצוצי הזדחכות וצירוף הגוף אל כל העמים ואומות העולם, ביות שכל אומות העולם עדיין אינם מוכנים כלל הדבר הזה, וצריך אני לאומה אחת על כל פנים להתחיל בעתה שתעשה סגולה מכל העמים, ועל כן מסיים על זה, כי לי כל הארץ, כלומר כל עמי הארץ שייכים לי כמותכם, וסופם להידבק בי, אלא אתה, באותה שעה שהם עדיין אינם מסוגלים לתפקיד הזה, הנה לעם סגולה אני צריך.